גילוי הגז במים הכלכליים של ישראל הביא אותה לסף עצמאות אנרגטית בכל הנוגע לייצור חשמל, אולם מנגד הוא יצר לחיזבאללה וחמאס מטרות נייחות בזמן מלחמה, מה שדורש מישראל לחזק את חיל הים שלה, והגעת הסהר 6 לנמל חיפה היא ההתחלה לכך. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון קצר זה נזכור את הגעת הסהר 6 לישראל. במאי 2015 פורסם כי נחתמה עסקה בין ישראל לגרמניה בשווי 1.8 מיליארד ש"ח. שליש מהעסקה תמומן על ידי ממשלת גרמניה. חברת טינסקרופ הגרמנית, שכבר מייצרת עבור ישראל צוללות וכלי שיט, תבנה את ארבע קורבטות הסהר 6 שאמורות להגן על הנכסים האנרגטיים של ישראל. השלט של הקורבטה ייבנה במספנה הגרמנית, ואילו כלי ההגנה וההתקפה, מערכות נ"מ והעמקה וכדומה, ייוצרו ויותקנו בישראל. ההחלטה הגיעה לאחר שב-2014 שבע חברות מרחבי העולם התחרו במכרז ישראלי בהיקף של 2 מיליארד ש"ח. באוקטובר 2014 משרד הביטחון הקפיא את המכרז בשל הצעה גרמנית לבנות את הקורבטות עבור ישראל במחיר נוח יותר במספנה הגרמנית בעיר קיל שם לבנות גם הצוללות עבור חיל הים. תחילה ישראל דחתה את ההצעה הגרמנית עוד קודם למכרז וב-2013 שקלה את ההצעה של מספנות ישראל לייצר את הסאר 72 בנמל חיפה אותה קורבטה שהייתה אמורה להיות תוצרת ישראלית עצמית נועדה להיות סטיל מתקדם אך ממשלת ישראל החליטה לדחות את ההצעה הזאת וההצעות של חברות אמריקאיות וקוריאניות לטובת ההצעה הגרמנית כבר בפרסום הראשון ב-2015 דובר על הספקה מלאה בתוך שמונה שנים כשהראשונה תגיע לא לפני סוף העשור ארבע הקורבטות של הסהר 6, הכי מגן, הכי עצמאות, הכי עוז והכי ניצחון, אמורות להיות הכלים המתקדמים ביותר של חיל הים הישראלי, ויחליפו את הסהר 5 כשיא הטכנולוגיה הימית בישראל, לא כולל הצוללות. כחלק מהעסקה, ממשלת גרמניה גם אמורה בעתיד להשקיע בישראל ולרכוש ממנה נשק. הסהר 6 תכלול את מיטב הנשק הישראלי, תותחים אוטומטיים, טורפדות, טילי ים חוף. טילים נגד ספינות ואפילו מנחת מסוקים עבור מסוקי אפאצ'י, בלק הוק, מסוקי סער ומוסך לתיקון אותם כלי תעופה. הוא יכלול גם שטח עבור רחפנים וההתקנה של הגנת נ"מ עם טילי ברק 8 וכיפת ברזל. גם העיצוב שלה אמור להקשות על גילוי הקורבטה על ידי מקם של האויב. באוקטובר 2020 פורסם כי בשבועות הקרובים, בלי לציין את התאריך המדויק, הקורבטה תגיע לנמל חיפה ועד 2021 או 2022, כבר תהיה מבצעית, ותגן על שדות הגז הישראלים. הגעת הכי מגן, ובסופו של דבר, כל ארבע הקורבטות, תשפר משמעותית את כוחו של חיל הים הישראלי, אולם זו רק ההתחלה, אם ישראל רוצה להיות כוח מוביל, במזרח הים התיכון. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות, על הגעת השר שש לישראל. אם אהבתם את הסרטון, ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.